פרופסור רן בליצר, שלום לך אדוני. שלום ובוקר טוב. טוב, תכף נדבר בהרחבה על המוטציה, אולי איזושהי מילת כן הרגעה, אולי לא, אתה תתקן אותי, אבל בוא נדבר רגע על מה שקורה בנתב"ג. כבר ב-7 בדצמבר אתה אומר כאן שנתב"ג זאת רכבת אווירית של חולי קורונה, והגיע הזמן לעשות שם משהו. כעבור שבועיים הממשלה קצת מתעוררת. איך אתה מסביר את זה וכמה מחיר שילמנו? תראי, למה הממשלה, כמו שאת אומרת, מתעוררת, אני חושב שמתעוררת, היו מודעים לזה כל הזמן, הסיבה היא בגלל אותה מוטציה, כלומר, הפעילות שהפכה מפעילות חשובה לפעילות דחופה, זה היה בגלל אותה מוטציה ואותו זן וריאנטי, והרצון האז של הממשלה למנוע ממנו לעשות עלייה ארצה. זה הוביל לכך שפעולות שבמשך הרבה זמן ישבו ודנו בהם, להפוך אותם למציאות מיידית, מה שמוכיח שכשמאוד רוצים, אז אפשר להוציא לפועל גם פעולות מורכבות בלוח זמנים קצר. אז זו הסיבה להערכתי לכך שהפעילות בנתב"ג הפכה להיות למשהו שקורה, יוצא מן הכוח אל הפועל באופן כל כך מהיר, זה הכל סיפור של אותו זן וריאנטי מבריטניה במטרה לעצור אותו. יכול להיות, אבל התקשינו קצת במשימה, שנכשלנו במשימה לעצור את הזן החדש הזה, והוא כבר נכנס בשערי ישראל, הוא כבר מתפשט כאן? תראי, לא ניתן לשלול את זה בוודאות, משום שבמדינת ישראל, כמו ברוב מדינות העולם, לא מתבצע באופן שיטתי תהליך בדיקה של המוטציות ושל הרצפים הגנטיים של כל נגיף, או מדגם קבוע של הנגיפים שמגלים כאן. אז האופציה הזו קיימת, הערכה כרגע מהמדגם הלא שיטתי שנעשה שלו, לא מצאו עד עכשיו עדות לזן המוטנטי הזה בישראל, ולמעשה לא מצאו גם בהרבה מדינות אחרות, יש כמה מדינות שמצאו מקרה אחד פה ושם, שוב, זה לא דיגום שיטתי, אני רוצה, יש סיכוי לא רע שהוא עוד לא הגיע ארצה, ושאם הוא הגיע, הוא לא יתפשט, ולכן צריך באמת להשתדל שהוא באמת לא יגיע ארצה. אז בוא נדבר באמת על הזן הזה, האם הבוקר הזה אתה מרגיע אותנו ואומר, רגע, נסחפנו כאן, וסביר להניח גם שהמוטציה הזאת לא עמידה בפני החיסון, או שיש כאן סיבה לדאגה? אני לא חושב שהסיבה לדאגה הייתה בגלל החיסון. אני חושב שמהרגע הראשון אמרו כל המומחים באופן ברור, ואני בוודאי, שאין שום עדות לכך שהחיסון לא יעיל כנגד הזן הספציפי הזה. אין לזה שום עדות, לא בארץ ולא בעולם. החשש שבעתיו רוצים לעצור את הנגיף, את הזן הזה מלהגיע לישראל, היא בגלל שיש עדויות שמתחזקות והולכות, ואומנם זה עדיין לא ודאי במחקר שפורסם, אבל יש עדויות מתחזקות והולכות לכך שיש לנגיף הזה יתרון בהדבקה. הערכה של הבריטים, כפי שהם פרסמו אותה, ראש הממשלה שלהם, זה שהוא ב-70% יותר מדבק. אני לא יודע לערוב למספר הזה של 70%, אבל כן, אני שומע יותר ויותר ממדענים שאני סומך על דעתם וחשופים למידע, הערכות שאכן הזן הזה יותר מדבק. עכשיו, אם הזן הזה יותר מדבק, זה מספיק גרוע. גם אם הוא ברמת אלימות זהה, וגם אם הוא לא משפיע על החיסון, אם הוא יותר מדבק זה מעלה את האר, אם זה מעלה את האר אנחנו מבינים לאן זה לוקח. וזה אומר יותר תחלואה קשה גם, וזה אומר שזה מתפשט גם באוכלוסיות בסיכון, אז האם עכשיו קבינט הקורונה צריך לקבל את ההחלטה הקשה, שלפעמים הוא קצת מתקשה בלקבל אותה, ולהודיע אפילו על סגר, אומר כאן פרופסור חזי לוי, יכול להיות שהריסון המהודק, שגם זה לא יושם, כבר לא יספיק כאן. תראי, אני אצטרך לראות את הנתונים האחרונים ולהגיע, אבל אני, הרושם שלי נכון לרגע זה, הוא שמה שצריך לנקוט בו זה עדיין הריסון המהודק, ואני אסביר. אנחנו נמצאים כרגע בתהליך של סוג של מרוץ, ובצד אחד יש לנו את מבצע החיסונים, ומבצע החיסונים כפי שהוא מתקדם כרגע, ואם הוא יקרה כסדרו ולפי התוכנית, והתחסנו 50 אלף איש ביום, וזה יכוון לאוכלוסיות בסיכון, אנחנו נוכל בתוך פרק זמן של נגיד 40 יום, ואולי אפילו פחות, לחסן את כל האוכלוסיות בסיכון במדינת ישראל, ולהגיע למצב שבו יש להם דרגה של 95% חסינות כנגד מחלה קשה. זה משנה את המשחק. זה אומר שמטרתנו היא, בסופו של יום, להאט ולהקטין את התחלואה הקשה באותם חודש וחצי, חודשיים האלה שעליהם אנחנו מסתכלים, כי אחר כך, כמובן, אחרי החיסון הראשון, צריך לקחת בחשבון עוד 3-4 שבועות שזה נמשך. אז אנחנו צריכים חודשיים פחות או יותר לנסות להקטין ולמתן את התחלואה הקשה והתמותה ככל שאנחנו יכולים מצד אחד, ולשמור על המשק ועל הכלכלה ועל בריאות הציבור שנובעת מאמצעים של סגר כלכלי מאידך. עכשיו, זה איזון מאוד עדין, וזה בדיוק האיזון שקבינט עושה. משרד הבריאות מצידו
אומר ובצדק, מתוך הסתכלות גם כן כוללנית, אני רוצה להקטין את התמותה ככל שניתן, אני רוצה להקטין את התחלואה הקשה ככל שניתן, יכול להיות שלא יהיה מנוס, שמעתי את פרופסור לוי אומר, יכול להיות ולא יהיה מנוס ויצטרכו ללכת לסגר, אני מאוד מקווה שבשלב הזה עדיין, אבל בהחלטה מהירה, כן ילכו על צעדים שהם יותר מתונים, שמאפשרים למשק להמשיך לעבוד, לעסקים ללא קל להמשיך לעבוד, לעסקים בסיכון נמוך להמשיך לעבוד. רוב התחלואה קורית היום להערכתי במשפחות, כלומר במשקי הבית, בקבלת החלטות של הציבור להמשיך ולקיים פעילות כרגיל, בלי להפנים את זה שאנחנו בנסיקה בתחלואה כמו שהייתה בכל אירופה. ואני חושב שצריכים לקרות שני דברים במקביל. אחד, זה איזשהו הפנמה יותר טובה של כולנו בציבור, שאנחנו מסוגלים להקטין את התחלואה בעצמנו על ידי זה שנימנע מהתקהלויות בתוך הבתים ובמפגשים חברתיים, ונקפיד מאוד על מסכות ועל ריחוק ועל עברור בתוך החדרים, זה יעשה הכי הרבה הבדל. כן. אבל במקביל לזה, בגלל העלייה והנסיקה בתחלואה, אנחנו כנראה נצטרך לקחת גם צעדים של אותו ריסון מודק, אבל פה אני רוצה להבהיר נקודה שאני אמרתי אותה ואני אומר אותה שוב. אם רוצים לנקוט כרגע בריסון מודק, צריך להבין שזאת כנראה הפעם האחרונה, אני מקווה שנצטרך לנקוט בצעד כזה. ומכיוון שכך, החששות המוצדקים אולי של הממשלה בעבר, שאומרת אם כל פעם נעשה פיצויים מאוד גדולים, אז אנחנו בעצם נרושש את הדור הבא, אני חושב שהפעם, כיוון שזו הפעם האחרונה, צריך לצאת בתוכנית כלכלית שצריכה לגרום לסוחרים שיסגרו לאדישות לצעד. נראה לי שזה יקרה, נראה לי שזה יקרה, פרופסור בליצר, כי אנחנו בפתחן של בחירות, וזאת הזדמנות מצוינת לפתוח את הכיסים כנראה, אז אולי כאן זה יקרה בגלל זה. ואז לא נצטרך לבחור בין בריאות הציבור לבין הכלכלה והפרנסה, שזאת בחירה אכזרית ולא ראויה. אני לא רואה דרך, תראי, הדרך הטובה ביותר הייתה לפתור את המצב הזה, הייתה לא להגיע אליו. ידענו שזה יכול לקרות, ידענו שאסור להגיע למצב הזה, היו המלצות, ההמלצות הללו, אף אחת מהן לא יושמה במלואה, חלק קרו, נתב"ג כמו שראינו לא קרה, ההקפדה על בדיקות לעובדי חינוך עדיין רק מיעוטם נבדק, צעדים שונים של בדיקות בריכוזים עדיין לא קורה בקצב שרצינו, אפשר לעבור על כל רשימה של המלצות המומחים שלא קרו. אז תראה, רוב הרשימה הזאת בעצם בטח בתקופה האחרונה לא יושמה, אתה מתאר את זה, אתה יודע, כמעט כבדרך אגב, אבל זה לא משהו חמור. לא, ברור, אבל לא, בתסכול גדול, כן, ואנחנו גם שמענו את התסכול בפעם הקודמת, זה לא דבר חמור, הרי בקבינט הקורונה צריכים להגיע לאיזשהו איזון בין מה שאתם אומרים לבין דברים נוספים. זה נראה שפשוט לא מאזנים, לא מחליטים ולא סופרים אתכם גם. לא, אני לא חושב, סופרים בהחלט, מקשיבים בהחלט, מקבלים החלטות לפי האיזון שהם מוצאים לנכון. אני אבל חייב להגיד שמה שקורה עכשיו זה כרוניקה של הידרדרות ידועה מראש. ויכול להיות שמקבלי החלטות אמרו לעצמם, עדיף לעבור את הכרוניקה הזאת, ואז לנקוט בצעדים מאוד חמורים לפרק זמן נתון. אנחנו לא חשבנו שזה נכון. אנחנו חשבנו שהמשמעות של צורך בסגר או בריסון מעודק, היא נזק שרצוי למנוע אותו מחנויות הרחוב ומהסוחרים ומאנשים שבקושי מחזיקים את מטה לחמם, ולכן בסדרת צעדים הרבה יותר פשוטים והרבה פחות כואבים, אפשר למנוע את זה מלקרות. רפואה מונעת תמיד יותר טובה מאשר טיפול כואב, אבל זה לא נעשה, וזו המציאות כרגע, ואני בצער גדול אומר, כיוון שתועלנו לנקודה הזו של הכרעה בין בחירות גרועות, שאפשרות אחת זה לתת למחלה להמשיך לעלות בזמן שאנחנו מחסנים את האוכלוסייה, ולספוג את העלייה בתחלואה קשה עד שזה יקרה, לבין להפעול צעדים, אין מנוס עכשיו מלהפעיל צעדים, גרועים, מזיקים לכלכלה, אבל בין חלופות גרועות, אני כאיש בריאות הציבור, והייתי רוצה להקטין את ההשפעה שלהם, אבל אני אומר, תוך פגיעה מידתית ככל האפשר, גם בחירויות הפרט, גם בבריאות הציבור וגם בפרנסה של אנשים. בוא נדבר על עוד פקטור בדבר הזה, הזכרנו אותו בהקשר הכלכלי, בחירות. אתה חושב שאפשר לנהל אירוע של בחירות במדינת ישראל, מדינה שאין בה הצבעה מרחוק, וההצבעה בה היא בדרך כלל יום אחד, זה אירוע אפשרי? כן, אני עוד פעם, אני מבחינה אפידמיולוגית, הסיכונים הבריאותיים שכרוכים באירועים שהם חד פעמיים, היא לא גדולה.
הנזקים האמיתיים שקורים בהפצת תחלואה קוראים מהמפגשים היומיומיים, מההתקהלויות היומיומיות, מהמפגשים בין משפחות שקורים בחללים סגורים, אנשים שמבטרים על מסכות כי הם מרגישים שטוב, זה אנשים שאני מכיר, אז מה הסיכון? צריך להבין, אנחנו בדרגת התפשטות שהיא בדיוק כמו בספטמבר. אנחנו נמצאים באותה נסיקה ואנחנו נלך באותו מנה, ומי שחושב שפיצחנו משהו בין אז לעכשיו זה ההפך. אנחנו עכשיו בחורף, אנשים יותר מתכנסים וסוגרים, והחללים הם פחות מובררים, הסיכונים עכשיו יותר גדולים, ומדינות אירופה כולם הלכו באותו טראג'קטורי. כן. אין סיבה להניח שאנחנו לא נלך באותו מסלול, אם לא נעשה משהו כדי לשנות את זה. אי אפשר לעשות אותו דבר ולצפות את הוצאות שונות. אז עם כל הכאב, צריך עכשיו לקבל החלטות ולהעביר, אנחנו נוסעים בתוך מנהרה, יש את האור בקצה המנהרה, אבל הדרך היא עוד, יש לנו עוד 40 יום לפני שנגיע לאיזשהו ביטחון, חייבים לעשות משהו בינתיים כדי למנוע נזקים בתקופה הזאת של החודש וחצי, חודשיים הקרובים. פרופסור רן בליצר, נקווה שמישהו ישמע, תודה רבה. תודה רבה.